קיבלתי את המכתב שלך ונהניתי מאוד, תודה רבה, הכל בסדר. טוב, זה צריך להגיד, למה לא, למה אדם שוכח, או למשל אדם, הרבה שואלים שעכשיו לפני החגים, שולחים לנו לתרום, זה בית תמחוי לתרום, ישיבת כך וכך לתרום, זקה, כל אלה, תתרום להם, קופת העיר. אומר הרב אוירבך עליו השלום, תשים אפילו 10 שקל, כן, אבל אל ישוב דח נחלם. מה זה אל ישוב דח נחלם? דח זה עני. הוא בא אליך, מבקש ממך נדבה. אם אתה מחזיר אותו בלי כלום, אתה משיב אותו נחלם, הוא מתבייש. אומר, אל ישוב דח, מה זה דח? עני, נחלם. שלחו לך, תשלח, אל תשלח 100 שקל. טוב, אתה לא רוצה לשלוח 100 שקל, אבל 10 שקלים אתה יכול לשלוח? שלח 10 שקלים. אולי צ'ק זה קצת מגוחך לכתוב 10 שקלים צ'ק. המעמלה של זה כבר יורד הכל. אבל בכל אופן, או שתלך למקום, יש היום הרבה קופות מפוזרות בכל מיני מקומות, תשים בתוך הקופה, ככה לפחות יצאת ידי חובה. זה נקרא אל ישוב דח נחלם. בפרט אם יש איזה מקום שהוא רגיל לתרום אליו, אז שיתרום. הם יודעים מי תרם, מי לא תרם, שלפי זה שולחים כל פעם, עוד פעם ועוד פעם. לא נורא. לקראת הימים הנוראים אנחנו צריכים הרבה הרבה סייעתא דשמיא, הרבה צדקות, הרבה זכויות. אל תחשיבו ככה, עובר ראש השנה, העיקר התפללתי כמו שצריך וזהו. צריך להכין את עצמנו. יבוא עכשיו אלול. אלול, כל יום באלול בונה משבצת אחת בראש השנה, בתפילה של ראש השנה. אם אתה מתחזק, אמרת שליחות, אמרת כמו שצריך, בנית משבצת אחת בתפילה של ראש השנה. עוד יום, עוד יום, עוד יום, בעזרת השם יש לך הכנה טובה לקראת ראש השנה, זה חשוב מאוד. ועוד נקודה אחת חשובה מאוד, כדי שאדם יזכה לכתרה של תורה, כן, צריך שלא יאבד את הזמן. אדם לא יאבד את הזמן, ושיהיה לו רצף בלימוד. כך דרש הגאון רבי לב מלין, ראש ישיבת בית התלמוד בניו יורק, כאשר ניתק את הטלפון הציבורי שהותקן בישיבה. למה? הוא אמר, צריך אדם לשים עצמו, כדי לזכות לכתרה של תורה, צריך אדם לשים עצמו כמדבר. אם הישיבה הזאת הייתה במדבר, אז גמרנו, מנותקת, אין טלפונים, אין כלום. אז הוא ניתק את הטלפון הציבורי, ואמר, עכשיו תלמדו תורה, אין להתקשר ואין שום עניין. מה נגיד אנחנו עם הפלאפונים שלנו? יש היום, ברוך השם, אנשים, לא רק רבנים, אפילו אנשים, אנשי מעשה, שאין להם אפילו פלאפון כשר, אין להם. יש להם את טלפון בזק, וזהו, מתי שצריכים, באים הביתה, מטלפנים, וזהו. אין דבר כזה. הטלפון הזה לקח לנו את כל הפרטיות שלנו. כל הפרטיות. פעם אדם בכלל לא היה בדרך למדבר בטלפון. אין פלאפון, אין כלום. רק אנשי מקצוע היה להם כזה פלאפון גדול. ככה, זהו, זה מה שהיה פעם. אחר כך נהיה כל אחד, אחר כך ילדים גם, ילדים קטנים, צעירים, כל אחד יש לו פלאפון. אוי ואבו, יש כאלה עושים טעות, מה הוא קונה לבר מצווה של הבן שלו? קונה לו פלאפון כשר. כשר, עוד איכשהו החרשתי. אבל למה אתה קונה לו פלאפון? בשביל מה? הוא רוצה עכשיו, הולך עכשיו ללמוד תורה, כל רגע מטלפן, יש הרבה, עשו סטטיסטיקה שרוב השיחות שאדם עושה זה דברים בטלים. תוציא מהם את העיקר, בשביל זה הוא טלפן, הוא צריך להודיע הודעה חשובה, אבל אחר כך פטפט עוד ועוד ועוד, ושיחות אחרות, לפעמים סתם אדם שעמם לו, במקום שיקח ספר וילמד, מתחיל טלפונים לזה, לזה, לזה.
הרבה פעמים מקבל בשורות לא טובות, וזה מוריד לו את כל החשק ללמוד, אז חבל. לכן אנחנו צריכים מה שפחות, מה שמוכרחים, מוכרחים. מה שלא מוכרחים, לא. וגם ילדים לא, לא לקנות להם פלאפונים. זה לא טוב. אפילו מפלאפון כשר יכול לצאת דבר רע. ודאי שיכול לצאת דבר רע. קשר בין אדם לאדם, בין בחורה לגב, לאיש, כן, לבחור, גם יכול להיות קשר. וגם בטלפון כשר. לכן צריך מאוד לזה. ככה האמא יודעת, טלפון נמצא בסלון, כל מי שמטלפן חייב להישאר שם בסלון. הם לא עושים עוד שקעים. כן, את השקעים הם סוגרים, אין לקחת את הטלפון ללכת לחדר. איפה את הולכת? איפה את הולכת לדבר? אם זה מאורסת ויודעת שמדברת עם הערוש שלה, זה משהו אחר. אבל מה פתאום בחורה בסמינר נכנסת לחדר ומדברת? צריך לחשוד, אולי חד ושלום יש לה איזה קשר עם איזה בחור. כל אדם צריך לעורר, לא לשמוך. איך אומר הפליועץ? בנים לא אמון בה. אי אפשר להאמין לילדים, לא לילדים ולא לבנות, לא. אלא תעקוב אחריהם, אבל בחוכמה. לא תהיה להם על הראש כל הזמן, זה לא טוב, זה גם לא טוב. אתם יודעים לרדת להם לחיים, זה לא טוב. אבל לעקוב, לשים לב, לא להיות אדיש למה שקורה. כן, לפעמים אדם בא עם חידוש, יש לו איזה חידוש להגיד לך. הוא ככה בא ומתלהב, זה אני יודע, נכון, ככה וככה, אני יודע, מסכן, הורדת לו את כל האוויר. הוא היה ככה בלון נפוח, רוצה להגיד לך חידוש. מסכן, עד שפעם אחת זוכר להגיד לך חידוש, אני יודע, מכיר את זה, נכון, ההמשך ככה, הורדת לו את כל החשק. אלא תראה לו, מה, ככה, איזה יופי, חידוש נפלא, איפה שמעת את זה? ותראו, הרבה פעמים אדם חושב שבאמת הוא מכיר את החידוש הזה, אבל הרבה פעמים הוא אומר את זה בצורה שונה, ואולי אפילו יותר מדויקת ממה שאתה מכיר, ואז אתה מרוויח ממנו. אז שתי סיבות, אנחנו צריכים לא להפסיק בן אדם שהוא אומר חידוש. א', לתת לו הרגשה טובה. תראה לו שאתה לא יודע את החידוש, וככה אתה נותן לו הרגשה טובה. סיבה שנייה, יכול להיות שבאמת חלק מהחידוש או התוספת שהוא יוסיף, זה אתה לא יודע, ואז אתה תרוויח ממנו. באופן שתמיד אתה תרוויח, או שתרוויח את החסד שאתה עושה, או שתרוויח את החידוש תורה שאתה תשמע ממנו. יש שעות מנוחה של אדם, אדם נח, או בצהריים, יש לו שעות שהוא נח. אם הוא לא ינוח, יש הרבה, הם לא נחים בצהריים, הם קמים מוקדם. יושנים מאוחר, קמים מוקדם, אז הוא משלים את זה בצהריים, שעה, שעתיים, שעה וחצי. אז זה מחזיר לו את הרעננות, ואז יכול ללמוד כמו שצריך. אז אם אתה בא, מפריע לו בשעות האלה, אתה הרסת לו את כל המשך הלימוד עד הלילה. למה? זה הזמן של המנוחה שלו, ואתה מפריע לו. אני לא אומר, יש כאלה כותבים, נא לא לצלצל בין השעה 2-4. טוב, בסדר, אז שכתבו את זה, לא לצלצל, אם באמת זה חשוב להם מאוד, שלא יצלצל. זה טוב, אבל יש כאלה שלא כותבים. אבל אדם בדרך כלל יודע מתי בן אדם השני נח. או למשל, יודעים, הוא יודע למשל, שפלוני מגיע מהעבודה בשעה 7 בערב, או בשעה 5 אחרי צהריים. והוא צריך אותו דחוף, שלא יבוא בשעה 5 כשהוא נכנס הביתה. הוא עכשיו עייף מהדרך, הוא יכול עכשיו לשמוע אותך, בוא, יש לי משהו להתייעץ איתך. הוא אומר בלב שלו, עכשיו הוא בא להתייעץ זה, אני רוצה להתקלח, אני רוצה לאכול משהו, מה הוא בא לי עכשיו על הראש? חצי שעה יושב לי על הראש ומתחיל להתבלח. צריך מאוד להתחשב בזולת. אלה דברים שאדם דש בעקביו, הוא לא שם לב. מי עשה פעם תשובה על דבר כזה?
מי עשה תשובה על דבר כזה? איך עושים תשובה על דבר כזה? צריך לבוא אליו, אני מבקש סליחה, לא שמתי לב שבדיוק נכנסת הביתה, אולי אשתך רוצה לדבר איתך משהו, אשתך יש לה דבר דחוף לדבר איתך, או סתם ככה, זה מפריע לו, אז אני מבקש סליחה, לא שמתי לב, אתה מוחל לי? תגיד שאתה מוחל לי. אחר כך תלך, תבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, שציערת היהודי, חטאתי, עוויתי, פשעתי, אז, או אז, ינקה מעוונו, אם אדם יעשה דבר כזה. אבל מי חושב על זה? מי הולך לבקש סליחה על זה שהטרדת בן אדם בזמן המנוחה שלו? או באמצע האוכל. ועכשיו אוכל, קורא לו. אם הוא קורא לו להחזיר לו חוב, אדם עכשיו יאכל בשמחה. אבל הוא סתם קורא לו בשביל לקחת ממנו הלוואה, עד שהוא ילך, עד שיוציא את הפנקסים, עד שירשום, עד שיחתום, עד שיקח ערבים, ומדבר איתו, לפחות לוקח 10 דקות, גזלת לו את 10 דקות. חוזר חזרה, האוכל כבר התקרב, אפרט עם זה בחורף. כבר לא טעים לו, אז הוא כבר לא רוצה להמשיך. זאת אומרת, מה קרה? לא טעים, נכון? אני מבשט לא טעים? אי אפשר לדעת מה יכול לצאת מזה. זה דבר גורר דבר. לכן כל אדם ישים לב על עצמו. דבר אחרון וחשוב מאוד, אנחנו אומרים כל יום בתפילה, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלות. אני חשבתי שיש פה איזה עצה טובה שבן אדם יהיה ירא שמיים. איך בן אדם יהיה ירא שמיים? אדם ירא שמיים על ידי שיעבוד את השם גם בסתר. לא רק כשרואים אותו, אלא גם דברים שבסתר גם כן ישמוע. לעולם ידם יהיה שמיים בסתר כבגלות. אתה רוצה להיות ירא שמיים, אז תעבוד את הקדוש ברוך הוא גם בסתר וגם בגלות. גם כשהקדוש ברוך הוא, גם כשבני אדם לא רואים אותך, אבל תדע שהקדוש ברוך הוא רואה אותך. בכל מקומות ציבוריים, אני רוצה להעיר על זה, בכל מקומות ציבוריים יש לאדם מין הרגשה שאם הוא יעשה משהו ולא רואים אותו, אין דבר, זה מקום ציבורי, לא נורא. ולא יודע שחד ושלום, לפעמים אדם נכנס לנוחיות, מבחינה מכבודכם, נכנס לנוחיות, ומלכלך ולא מנקה. אז זה שבא אחריו, הוא נגעל, אדם לא שם לב על זה, שמים לב על זה, אף אחד לא שם לב על זה. אלא אדם צריך להשאיר את המקום נקי, כמו בזמן שהוא נכנס. היה נקי, תשאיר נקי. או למשל, אדם שפך קוסטה על הרצפה, או נחלך במקום שאוכלים בתמחוי, או שמקום שחדר אוכל, שזה של רבים, השתדל לנקות את מה שמקלקל. למה? שזה עניין של יראת שמיים, שגם שלא רואים אותך, למה כשלא רואים בן אדם והוא מדקדק על עצמו יצא ירא שמיים? כי הוא עושה חשבון, הם לא רואים אותי, הקדוש ברוך הוא רואה אותי. אז הוא מקבל יראת שמיים. כשבן אדם אומר עכשיו הקדוש ברוך הוא רואה אותי, אז הוא מקבל יראת שמיים. רבנו בחיה עליו השלום, היה כל רגע רועד, רועד, רועד. אמרו, למה כבודו רועד? מה קרה? אמר, אני רועד בגלל שאני מרגיש הקדוש ברוך הוא לידי. אם הקדוש ברוך הוא לידך ואתה רועד, אשריך ואשרי חלקך. כשאדם מרגיש שכשבחו איתו, כשבחו לידו, בכל רגע, זה דבר, זה מדרגה גדולה. נדבר היום על מושב לצים, איך מביאים את השכינה לבית. המשנה באבות אומרת, רבי חנינה בן תרדיון אומר, שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. שנאמר, ומושב לצים לא ישב. אבל שניים שיושבים ויש ביניהם דברי תורה, שכינה שרויה ביניהם, שנאמר, אז נדברו יראי השם, איש יראהו, ויקשב השם, וישמע, ויכתב בספר זיכרון לפניו ליראי השם ולחשבי שמו. אומרת הגמרא, אין לי אלא שניים. שניים שיושבים, אתה אומר, יש ביניהם דברי תורה, שכינה ביניהם.
מה עם אחד? מניין שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, שהקדוש ברוך הוא קובע לו שכר, שנאמר יושב בדד וידום, כי נטל עליו. אפילו שיושב בדד וידום, כן, אין הוא לומד במחשבה, חושב על הלימוד שלו, אז נטל עליו, הוא יקבל על זה שכר. פעם שמעתי מהרב יעקב סופר שליטה, אמר דבר יפה מאוד. אמר, שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. מראה, הרי זה מושב לצים. תגיד, הרי הם לצים. אתם יושבים פה ביחד, ואפילו דבר תורה אחד לא אמרתם, רק דיברתם על כסף וזהב, ועל דברי תורה לא אמרתם. אז תגיד, שניים שישבו ולא אמרו דברי תורה, הרי הם לצים. מה זה הרי זה יושב לצים? אלא אם ראית שני בני אדם שיושבים במקום מסוים ולא הולך להם להגיד דברי תורה, אין ביניהם דברי תורה, אתה יודע למה? הרי זה מושב לצים. פה ישבו לפני כן לצנים והם דיברו דברי לצנות, אז הם לכלכו את המקום, הם טימאו את המקום, לכן אתה לא יכול להגיד דברי תורה. עכשיו יבוא טוב, הרי זה מושב לצים. הם לא לצים, הם בדרך כלל אומרים דברי תורה. אבל מה קרה עכשיו שלא אומרים דברי תורה? הרי זה מושב לצים, בגלל שאלה שישבו קודם, הם היו לצנים. לכן תשימו לב, דבר מעניין מאוד. אתה הולך לכותל, פתאום בא לך רק להגיד דברי תורה, רק לקרוא תהילים, לבקש בקשה. למה? אלה שהיו קודם, משהו, התפללו, אמרו תהילים. זה מקום שהכי הרבה דמעות נשפכו בו. זה מקום שהכי הרבה תהילים נאמר בו. זה המקום התיירות מספר אחד בארץ ישראל. השני זה רשב"י, עליו השלום. אבל פה המקום שהכי הרבה אנשים נכנסים ויוצאים. בשביל מה באים לכותל? מוסאי הוא מקום שלישי. אז באים לשמה, מה עושים? בוכים, מתפללים, זה מתפלל על חתונה, וזה מתפלל על החולה, וזה מתפלל על פרנסה. מלא מלא שמה, גם כן פתקים. יש הרבה שמה, אתה בא לשמה, אתה מיד נתפס. נתפס לדבר, לדבר טוב. שמה זה לא מושב לצים, הפוך. זה מושב שמעורר אותך להגיד דברי תורה. או למשל אדם מטייל בשפת העתיקה. כל המבואות האלה שיש שם, אתה מרגיש קדושה, אתה מרגיש התעלות. זה לא כמו שאתה מטייל, תלך לרחוב יפו ותלך לשם, הבדל שמיים בארץ. לכן חשוב לעשות חנוכת הבית. אדם נכנס לבית חדש, דבר ראשון תעשה חנוכת הבית. למה? אפילו שכירות. הבבא סאלי עליו השלום אומר, אפילו שכרת דירה, תגיד, תעשה חנוכת הבית. למה? המקום, אתה מקדש את המקום. המקום נהיה קדוש. תביא 10 בני אדם ותבטל את כוח הליצנות. אם היה שם פעם ליצנות או משהו, הפועלים שעבדו שם, היו יושבים שם מתלוצצים, ואתה תגיד דברי תורה, תחילת בואו לבית הזה, מחנך אותו, עושה לו חינוך הבית, חנוכת הבית על ידי דברי תורה, זה דבר נפלא מאוד, אתה משרה שכינה בבית, אז כל מי שיכנס הביתה יגיד דברי תורה. היה הרב אלפנדרי עליו השלום, עליו רבי שלמה אלפנדרי, הוא יריך ימים עד גיל 117, הוא היה חכם גדול והיה גם תקיף. היה סוכה שלו, כשהיה בונה את הסוכה, הוא לא היה בונה סוכה פאר, היה בונה סוכה, כל מיני בעיות בהלכה היה בה, לכאורה. לא היה בונה סוכה חדשה. אמרו, למה כבודו? אנחנו נבנה לך סוכה יפה. אמר, לא, אני בונה בכוונה ככה. אדם יביא לי אחד, מה זה כבוד הרב? אין פה 3 דפנות. בוא תראה, אתה רואה פה, יש פה טפח ופחות משבעה טפחים עד הזה, זה כבר... נכון. אז הוא מה מדבר? מדבר דברי תורה. כבוד הרב, מה זה? סכך. אז הוא מביא לו את ההלכה. כל שאלה ששואל,
רק דברי תורה. אבל הוא אומר, אם אני, אתם תבנו לי סוכה, תביאו לי קישוטים, תביאו לי סוכה, בסדר, אף אחד לא יתלונן. מה יגידו? תגיד, איפה קנית את זה? היית קונה יותר בזול אצל פלוני. מה ידברו שם? דברו דברים בטלים, לא רוצה שידברו דברים בטלים. אני רוצה שידברו דברי תורה. לכן אני עושה כל מיני לכאורה בעיות, שאחר כך אני אגיד להם שזה הלכה, כדי שידברו דברי תורה. כמה זה חשוב שאדם לפעמים היום עושים לפעמים גיבוש של המשפחה. כן? לא יודע, זה דבר חדש. חדשים מקרוב באו. מה עושים? אוספים את כל הבנים ואת הנכדים, ועושים את זה כמו ערב כזה. אוכלים משהו, שותים, אבל כמה חשוב לעשות שיהיו מסכת. אני שמעתי את זה ומאוד שמחתי. שמעתי על מישהו שעשה, הביא את כל המשפחה כולם, במבורת יוסף, היו הרבה, ועשה קודם כל שיהיו מסכת והסביר ודרש. לא סתם ככה עושים גיבוש ומדברים דברים בטלים, אלא שיהיה תוכן, נכין תוכן, נכין איזה חידון, חידון בדברי תורה על פרשת השבוע של אותו זמן שהם עושים. זה דבר חשוב. וככה, בצורה כזאת, באמת מתגבשים. כי דבר רוחני זה עומד לעד. אם הקשר שלך עם החבר שלך הוא קשר רוחני, הקשר יהיה כל הזמן. אבל אם הקשר הוא רק קשר גשמי, גשמי לא תופס בן, לא תופס הרבה זמן. לכן כמה חשוב לשבת עם האישה וללמוד איתה כל יום הלכה או שתי הלכות. מהחתונה להתחיל עם זה. חתן מתחתן, אני תמיד אומר להם, שבו, תלמדו, חברו אותה. שתי דקות, שלוש דקות, חמש דקות, לא יותר. מקסימום חמש דקות. תקרא לה מתוך ספר, ויש שם סימניה. בהתחלה אני אומר להם, כדאי לכם ללמוד, ללכות לרת המשפחה, כדי לא לשכוח את ההלכות האלה. נכון, למדת את זה לפני החתונה. נכון, אתה חוזר על זה, אבל תחזור עם אשתך. תלמד את ההלכות האלה, ללכות תארת המשפחה, כל יום עמוד אחד, או חמש הלכות. ככה לפחות, תחזור על זה כמה פעמים, תגמור, תחזור. זה ייתן קשר ביניכם, מחוץ לידיעה של הדברים, שלא תשכח את ההלכות, ייצור קשר ביניכם, כדי שלא אחד השלום. הקשר הוא רוחני, אז הוא נמשך לאורך ימים. אבל כשיש קשר גשמי, גשמי נפסק. כשנפסק הגשמיות, נפסק הקשר, זה לא טוב. אבל קשר רוחני נשאר תמיד. פעם אמר חו, הלך אחרי רבנו אריזל, הלך איתו ביחד. היו הולכים בכביש, פתאום אריזל פנה ימינה, נכנס למקום של קודשים. אמר לו, מר חו, רבי חיים ביטל, כבוד הרב, מה קרה? למה אתה הולך שם? פה, הנה, פה. אמר לו, מה אני ללכת בדרך ששללו אותה האחרונים? אני רוצה ללכת בדרך שהלכו בה התנאים והמוראים. אני רואה אור. אני רואה אור בדרך לפי זה. לפי זה אני הולך. אני רואה את האור של התנאים והמוראים שדרכה כף רגלם פה. כל אדם קדוש שהוא נוגע בדבר, הוא משאיר קדושה. משתמש בדבר, הוא משאיר בשם הקדושה. הוא הביא לו את הפסוק. ואורח צדיקים כאור נוגה. האורח, אורח זה דרך. הדרך שדורכים בה הצדיקים כאור נוגה. אור נפלא מאוד. הולך באור עד נכון היום. עד היום, זה כבר ביום, מי שלא זך ראייתו לא רואה. גם בלילה לא רואה. רק מי שזך הראות. אבל אנחנו צריכים לדעת. כל מקום שדרך בו רבי מאיר, כל מקום שדרך בו רבי שמעון, זה מקום קדוש. יש שם את החלק של הנפש שלו, החלק הכי נמוך של הנפש, הוא משאיר שם. לכן הגמרא אומרת, זה מקלו של רבי מאיר. זהו אבן שישב עליה רבי מאיר. מה החידוש? מה אתה רוצה להגיד עם זה? אז מה? רבי מאיר לא מקל. גם אני יש לי מקל, גם הוא יש לו מקל. אז מה? לא. המקל הזה יש בו סגולות, זה לא סתם, לוקחים חליפה של בבא סאלי, כיפה שלו, חזון איש,
מכרו את הכובע שלו, לא היה לו יורשים. אז מכרו את הכובע שלו, לא יודע בכמה, סכום אסטרונומי. מי לא רוצה ללבוש את הכובע, לחבוש את הכובע של החזון איש? זה מביא יראת שמיים. אז לכן, כמה איש אחד, כל שנה, הוא קונה כיפה חדשה, הולך לרב שלו, אומר לו, כבוד הרב, אני יכול לקבל את הכיפה שלך? הנה, קח כיפה חדשה. בינתיים לוקח את הכיפה שלו, שם אותה על הראש, מקבל קדושה. זה לא סתם. זה לא סתם. הרבה אנשים נושעו מהמקל של רבי יצחק בן וליד, עליו השלום. כמה ניסים ונפלאות סיפר לנו הרבי שאול, רבי שאול אדרי, על הניסים ונפלאות, יולדות, הכל, ממש ניתוחים עברו בהצלחה בזכות המקל, בזכות רבי יצחק בן וליד כמובן, זה המקל שלו שהוא נמשך ממנו. לכן כמה חשוב שאדם יקדש את הבית שלו, אם זה בחנוכת הבית ואם זה בדברי תורה, לא לוותר, דברי תורה בבית. וזה מביא גם שלום בית, ככה רבי חיים פלאג'י עליו השלום כותב באחד מספריו, שבית שיש בו ריב ומדון, אין בו שלום בית, שיעשו עוד פעם חנוכת הבית. יביאו 10 אנשים, יעשו חנוכת הבית. אני זוכר שהייתה איזה קרובת משפחה, גרה בקצרין, שם בגולן, והיה לה שתי קומות, אז היא אמרה, שמי שבלילה עולה לקומה שנייה, שומע כל מיני שיחות, כל מיני דברים, אין אף אחד שם, שומעים. מה את מדברת? אין דבר כזה. ככה אמר אחד הקרובים, אני שם למעלה ואני רוצה לשמוע את השדים שאת מדברת עליהם. הוא עלה למעלה, הוא ברח משם כל עוד נפשו בו. אז שאלו, מה נעשה? אז אני זכרתי פעם שרבי חיים פלאג'י אומר, אמרתי, תעשו לימוד כל הלילה. עם זוהר, תביאו לפה איזה מקובל, תעשו לימוד כל הלילה. עשו לימוד כל הלילה, ברוך השם, הלך הסתרא אחרא הלך. היה יהודי אחד בכולל שלנו, לפני הרבה שנים, אמר לי, לא יודע מה לעשות, אמרתי, מה קרה? הוא אומר, כל הבית נמלים, כל הבית, באוכל, איפה שאתה, תעלה למעלה, תעלה למטה, כל הבית מלא נמלים. לא יודע מה לעשות, כמה אני ארוג, יארוג, אני... זה אי אפשר. אמרתי לו, סגולה ששמעתי אותה פעם, קח ספר תנ"ך, תשים על השולחן ותתפוס פינה. תגיד, בנועם השם אלוקינו עלינו מעשינו ומעשינו גויינו, יושב בסתר עליון ומסי שדיים תנענו מעלה, עד שתגמור את פעם אחת. כן? לא תזוז, עד שתגמור פעם אחת. אחר כך עוד פעם, 7 פעמים, תגיד, ובעזרת השם, בא אליי למחרת, אומר, אחד מהם לא נוסף. מעשה שהיה, אחד מהם לא נוסף. איך עושים? פסוק האחרון של פרק צדיק, וכל פרק צדיק א', כמו מוצאי שבת, נועם שבסתר עליון, זה שיר של פגעים קוראים לזה. הגמרא אומרת, מסכת ערכין, אני חושב, מסכת תמיד, זה שיר של פגעים, זה ונגע לא יקרא והולך, כי מלאכה ויצווה לך שמוך. לכן אומרים את זה, לא עליכם בהלוויות, למה אומרים את זה? בגלל שבאים כל מיני חיצונים, מסכן הנפטר הזה, אנחנו לא רואים בעיניים מה קורה איתו. אז זה אנחנו מסלקים אותם, אומרים אנא בכוח, יש שם שם קדוש, שם בין 42 אותיות, יש שם אנא בכוח. הרי כל אחד זה 6, אנא בכוח נתן צהרה, כפול 7, אז זה 42, יש שם השם קדוש, שמסלקים את המזיקים. זה לא סתם, התורה הקדושה שלנו, יש בה כוח עצום מאוד, שאם אדם לומד אותה בבית, היא משאירה רושם בבית. אז כל מי שנכנס הביתה, לא מדבר דברים בטלים. ואוי להם ואוי לנפשם, משכנים אני אומר, אלה שיש להם טלוויזיה בבית, אלה שיש להם כל מיני מסכים בבית. אז מה הם עושים? הם עושים מושב לצים. אחר כך רוצים ללמוד שם קצת דברי תורה, אי אפשר. תראו אותו, פותח את הספר, סוגר.
טוב, תקרא משהו, לא יודע, לא יכול. לא מבין למה. למה? זה הסיבה. תסלק את המכשיר הרע הזה, אפרט אם יש לו אייפון, תסלק את המכשיר הרע הזה. רבים חלנים מפילה, ועצומים כל הרוגיה. עצומים כל הרוגיה, מצווה לדבר על זה עוד ועוד, אולי זה מציל עוד אדם ועוד אדם ועוד אדם, ולהעיר על זה, לא להתבייש, להעיר על זה. סליחה אם אני מעיר לך, אולי יש לך פלאפון כשר, אולי זה מושגח, אבל אם לא, זה לא כדאי לך. תתחיל איתו בטוב, למה? לא יקבל. מה אתה מדבר? זה מושגח, זה בסדר. הדרן, הדרן לך, הדרן זה תחדיר אותו. הדרן לך, תחדיר אותו. אל תשתמש בדבר כזה. אז מה אנחנו רואים מפה? כמה חשוב להשרות שכינה בבית. שניים שיושבים ויש ביניהם דברי תורה, שכינה ביניהם. אז תשב, אתה שניים, אתה באשתך. תשב, תלמד את ההלכות, חפץ חיים, איזה עוד איזה הלכה אחת בלכות טהרה, שלא לשכוח את ההלכות. רבי עקיבא אומר, איש ואיש אישה, זכו שכינה ביניהם. איך זוכים? על ידי שלומדים ביחד, על ידי שמכבדים אחד את השני. האישה מכבד את הבעל, הבעל את האישה. שולחן ערוך ביורה דעה פוסק בית שנשמעים בו דברי תורה בלילה, אין האש שולטת בו. לא יש שם אף פעם שריפה, אף פעם, וגם שריפה רוחנית לא יהיה. מה זה שריפה רוחנית? כעס, ריב, גם זה אש. זה לא אש? זה יותר גרוע מאש. אז אם אתה אומר דברי תורה בלילה, אתה לבד בא הביתה, אשתך עייפה, הולכת לישון, שתלך לישון. אתה, יש לך את הדף היומי שלך, לא גמרת אותו, או שתחזור עליו, או שתכין אותו, או תלמד כמה הלכות בילקוט יושב, כמה הלכות במשנה ברורה, תלמד. לא תלך לישון ככה על ריק, או תלמד איזה משנה, או תהיות נשמה, תתאר את הנשמה שלך. ככה יש לך דברי תורה בבית, אז כל בית שאין דברי תורה נשמעים בו בלילה, אש אוכלתו. אבל הפוך, אם נשמעים בו דברי תורה, אין אש שולטת בו. כמה זה חשוב, כל העניין הזה. לכן כל אדם ישים על ליבו, ישים לב על הדבר הזה ולא ישכח שדברי תורה מסלקים את כל המרעין וישין שיש בבית. כוח של תורה אין כמוהו בעולם, אין כמוהו בעולם. לכן אנחנו מיוחדים, ולכן עכשיו יש הרבה איומים של מלחמה. למה התורה נחלשה בין הזמנים? תמיד בין הזמנים יש איומים. אבל בעזרת השם, באלול התחילו הישיבות, אתם תראו מה, בעזרת השם הכל יהיה בסדר. אנחנו צריכים לדעת, בכוח התורה שלנו, אנחנו מגינים על העולם. אמר רבי אלכסנדרי, כל הלומד תורה למטה, שם שלום בפמליה של מעלה. היה באחד המלחמות, מלחמת העולם השנייה, שהיו פגזים, נופלים בכל מיני מקומות, והיה מצב קשה מאוד בחוץ לארץ. ברוך הבא, כבוד הרב. אז ראו גוי שברח מהפגזים ונכנס לבית הכנסת. שאלו אותו, למה אתה נכנס לבית הכנסת? הוא אומר, פה ההגנה הכי טובה. פה אין מה, פה לומדים תורה. והוא ראו שתי בחורים לומדים תורה, ככה עושים עם האצבעות ככה. אז הוא אומר, כשעושים ככה, אז זה יורה על זה. כשעושים ככה, אז זה יורה על זה. היינו הגויים, אחד על השני. ככה, כל כך אהבו את הדבר הזה. אפילו הגויים יודעים. ולא יודעים מספיק, הגאון מווילנה אומר, אם היו יודעים הגויים, שהעולם עומד בזכות עם ישראל, ובזכות התורה, היו יושבים עם קנה של רובה על המצח של כל אדם שילמד תורה ולא יפסיק אפילו רגע. הם היו יודעים, אבל הם לא יודעים. פרשת השבוע, ראי אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אומר בן איש חי, מה זה היום? ראי אנוכי נותן לפניכם ברכה וקללה, מה זה היום? אז הוא אומר, יש חמישה ימים טובים בשנה, ויש חמישה ימים רעים בשנה.
לכן היום זה היי יום, תחלק את המילה לשניים, היום היי יום, חמישה ימים. מה הם החמישה ימים שלא טובים? צום גדליה, עשרה בטבת, י"ז בתמוז, תשעה באב וי' באב, שאז נשרף רובו של בית המקדש. ומה חמישה ימים טובים? ראש השנה, יום ראשון של סוכות, שמיני עצרת, ראשון של פסח ושבועות. זה חמישה ימים. אז ראי אנוכי נותן לפניכם היום, אני נותן לפניכם היום ברכה וכללה. היום שהם ברכה והיום שהם כללה. אז אם אתה תשמור את היום שלי, אני אשמור את היום שלך. דיינו, יהפוך את הימים האלה בעזר השם לימי שמחה, וכמו שאנחנו אומרים על הימים האלה, שכשברוך הוא יהפוך אותם לטובה ולברכה. עוד כתוב, אחרי השם אלוקיכם תלכו ואותו תיראו, זוותיו תשמרו, בו תדבקו. אומר שבן איש חי אומר, יש אותיות י' כ' ו' כ'. אחרי המילה י', האות י', מה יש? כ'. אחרי ה' יש ו', אחרי ו' את ז', אחרי ה' יש ו', זה שם קדוש, כ', ו', ז', י', זה שם קדוש, שאם אדם חושב עליו, זה מביא לו טהרת המחשבה. אז זה אומר הפסוק, אומר רבן איש חי, אחרי השם אלוקיכם, אחרי האותיות י' כ' ו' כ', מה יש אחרי זה? האותיות כ' ו', ובו תדבקו, זה יגרום לכם שתדבקו בבורא עולם. עוד דבר אחד, כתוב, נתון תיתן לו. מה זה נתון תיתן לו? לגבי צדקה, ככה כתוב בפרשה שלנו. אז אומר, פעם ראשונה שאתה נותן צדקה, למה אתה נותן צדקה פעם ראשונה? בגלל שיש לך רחמנות על הבן אדם. אז כן, תראה איך הוא מבקש צדקה, יושב כל היום פה, אז אתה מרחם עליו. אז זה לא צדקה לשם שמיים, כי זה בשביל להשקיט את המספול שלך. לכן ראו איזה גדול אחד שנתן צדקה, חיכה עוד קצת, נתן עוד פעם. ולמה נתת פעמיים? פעם ראשונה בשביל המצפון שלי, פעם שנייה בשביל צדקה. נכון, לכן כתוב, נתון תיתן לו, ולא יהיה רע לבבך ותתך לו. למה אתה נותן פעם ראשונה? בגלל הלב. אז תיתן עוד פעם כדי שלא יהיה בגלל שרע לבבך, אלא בגלל שאתה רוצה לעשות את המצווה כמו שצריך. רבי יהודה פתאי עליו השלום, זה היורסייט שלו בקו זין. כן, השבוע, בעזרת השם. הלילה. הלילה, הלילה. השתבח שמו, בדיוק. ככה יצא לי. אז הוא אומר, עצת עני תבישו, כי השם מחסהו. מי ייתן מציון, ישועת ישראל. כן, אז הוא אומר, מה זה הפסוק הזה? אומר, אתה עני, עולה על משכבו בלילה, עושה תוכנית, מחר. מחר אני אלך לפלוני, הוא ייתן לי, הוא בטח ייתן לי 100 דולר. נלך לפלוני, זה ייתן לי 20, זה ייתן לי ככה, זה ייתן לי. אז הוא חושב כל הזמן ככה. אבל בא למעשה לבקש, אומר לו, תראה, המצב לא כל כך טוב, המניות ירדו, אני לא יכול. אבל השם יעזור לך, תהיה בעזרת השם, יהיה לך פרנסה. גם השני, גם השלישי, גם הרביעי. הוא אומר, מה אתם עושים? הרי בזכות הצדקה תבוא הגאולה. אז הוא אומר, עצת עני תבישו. מה שהוא עשה עצות בראש שלו בלילה, עשה תוכנית להרוויח לפחות איזה 200 דולר, תבישו, אתם מבישים. איך אתם מבישים? כי השם מחסהו, אתם אומרים, השם יעזור. מי ייתן מציון ישועה לזה? איך יבוא הגאולה? אם אתם עושים ככה, איך תבוא הגאולה? השם יזכנו לתת צדקה ולקרב את הגאולה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.